מאז שעזבת הרבה השתנה כאן. זהו זמן שיגעון, מהומה עד אין קץ, ובכל רגע חדש פורענות לא עלינו, והכל חי ברשת, הכל מתפוצץ. ובאופק אחר על אותו דף גמרא יושבים כל הלילה אתה ואני, שלוות עולמים, פרדס חנה כרכור, אקליפטוס ברוח, שורק בלוז כנעני. אז שעזבת החושך גובר כאן, האור שלך מאיר עדיין זוהר. זה סיבוב הופעות מקומי, אתה יודע אותו מסר האמיתי שהוא העביר לנו זה שהוא רוצה לשלב בחור בחוד, ובתוך החוד נמצא לו את השפיץ של החוד, שם הוא ביר עם שירות צבאי, אז שם, אז עשייה מבצעית, אז סיכון, אז משהו שקשור לנתינה, כי המילה התנדבות היא לא את המשיבה הזה, התנדבות שצריך לעשות היום ובעוד חודש ובשבוע הבא, זה דרך חיים, פיץ, צריך משהו, הוא צריך להוריד, לפרוק מהריו, הוא צריך לפרוק את החומר נפץ, הוא. הכל, ברור לכולם. ראשון, מזנק. חי טוב. שטח, לכלוך, סירחון, קשיים, עייפות, גזייה, עצים, בישולים. חי טוב. אלקטרוני, קצת קשה אופטימי. לדבר. אחרי דקה שישבתי כאן, ביקשתי לראות את הנה. כי כולם אמרו לי, דנה ודנה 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 במעמקי האדמה, מעל האדמה, בנגמש, איפה שלא, דנה. הקשר עם דנה כל כך חשוב לה. כל כך הייתה הכי קרובה אליה. זאת אומרת, חיילים לא מדברים על זה. מדברים על חברה. מדברים על חבר, סוג של אחות קרובה שם, בתוך כל העסק הזה, זה משהו מיוחד. הצוות הזה הוא צוות קטן, שנפגע משמעותי. אבל אני אמרתי לחברים שלו שלא יודעים מאיפה להתחיל, אנחנו צריכים להיות מאוד לידם. אמרתי להם, תראו, אנחנו צריכים לחשוב עליהם. ליאור היה נותן לנו עכשיו שתי סתירות, ואנחנו יכולים לנהות. בחלק הקרוב אלינו, ממש ב-100 מטר הראשונים של הקיר, ב-50 מטר הראשונים, רואים כיפוף של הקיר מערבה, שמאלה כזה. ממש בנקודה הזאת, שם מתפוצץ הנגמש. בשנת 2005 הוקמה לכבודו ולזכרו של ליאור וישינסקי, קרן ליאור, שמטרתה לקרב את התרבות והאומנות לחיילי צה"ל. בשנתה הראשונה העניקה הקרן מלגות ל-12 סטודנטים אשר סיימו שירות מלא בצה"ל. המלגות יועדו למטרת לימודים בתחומי התרבות והאומנות השונים.
בשנת 2007 פעלה הקרן להקמת ספריות לרווחתם של חיילי חיל ההנדסה בבסיס יחידת יהלום ובבסיס כרם שלום. בימים אלה ממש מוקמות שתי ספריות נוספות בבסיסים בדרום הארץ. השנה יזמה קרן ליאור, בשיתוף עם צה"ל, חיל החינוך והנוער, את הבאתם של אלפי חיילים בשירות סדיר, וכן קצינים קרביים במילואים, אל התיאטרון הקאמרי. לו הייתי איש עשיר, היי! אז הייתי נחצה. בתיאטרון ספרו החיילים במחזמר המצליח, כנר על הגג. כל היום הייתי בדיבם, היידל דידל דיידל איש עשיר. קרן ליאור מנוהלת על ידי ועדת היגוי, שכל חבריה פועלים בה בהתנדבות מלאה. כל הכנסות האירוע השנה הן קודש להמשך קיום מטרות הקרן לרווחת חיילי צה"ל. יש מקום רחוק אחרי הים, שם החול לבן הבית חם, שם השמש מאירה מעל את השוק הרחוב והנמל, הבית שם. מי שחיבר את שלמה ואת העשייה פה ואת התרומה לספרייה, אני חושב שעצם החיבור הזה לגדוד ומוחד חשוב. אני מאמין שהעשייה והתרומה של קרן ליאור תמשיך לתרום למען העשייה, למען התרבות בגדוד, כמו הספרייה ועוד הרבה מאוד דברים שאפשר לעשות כאן. אז אני רוצה להעניק לך גם את אותו ספר יזכור של המגזר הבדואי. גם כתבתי לך כמה דברים, אני מבעת הצניעות אני אשאיר שאת תקריאי לבד. תודה, תודה. הספרייה שנמצאת כאן, תודה לך ולכל האנשים שנמצאים יחד איתך, שעשיתם רבות למען אותה הספרייה, ובסוף תשרת כל חייל וחייל. כל אחד יסתכל על אותם חיילים שנמצאים כאן, אנחנו מצילים לא חייל לבד. לאותו חייל מחכים לעשרה אנשים בבית. שיש לך 400 חיילים, כפול לעשרה זה בדיוק מה שאנחנו מצילים. לך המון תודות על מה שאתה עושה, ותמשיך לעשות למען הצבא. הצבא הגדול, ואתה עושה המון למען הצבא הגדול, ולא רק לגצר 585. אל מלא, אל מלא ברחמים, אלפי תודות לשוכן במרומים. קדיש קדוש גדוש עמוס ברחמים, אוסף אליו קרוב גם צעירים. זוהר הרקיע על כנפי קדושים הילדים, עגלה קטנה בזמן קריב. אל מלא, אל מלא ברחמים, אלפי תודות לשוכן במרומים. נוסיף קצת פלפל מלח, אומץ וגבורה, ונמלא חזה על כנפי קדושים הילדים, מוצאים נכון מנוח בעגלה קטנה בזמן קריב. גוברים על עריות בשתי ידיים, חיות פוגעת מכל עבר בשמיים, נפשם צוררים מצורך חיים, ואמרו אמן.
הנשים, הילדים מוצאים נכון מנוח בעגלה קטנה בזמן קריב. אני רוצה להזמין את אימא שלי, אימא אסנת. ערב טוב. שנים, חודשים, ימים, שעות ורגעים נערמים על לוח הזמן, על לוח הלב. שנים שהיה בהם הכל, אך חסרנו אותך ליאור. שנים שעשינו, יצרנו, בנינו, שמחנו, כאבנו, מנינו הישגים והמשכנו. בכל העוז המשכנו. אספנו כוחות, אספנו זיכרונות, אספנו חברים, קמנו על רגלנו והוספנו לכת. אור רחוק מלווה אותנו. אור שלעיתים הרגשנו כאילו הוא נובע מתוכנו. ואנו מתבשמים בו, מתחממים בו. מתחזקים ממנו כמו ויטמין D לתינוק. עצמותינו, עצמיותנו, נכון על הרגעים, נכון על השנים, נכון על החיים בלעדיך, ליאור. גם אם הייתי עוצרת רגע למנות הישגים, הם כולם קשורים בך, ליאור. מי שאני היום, מי שאבא שלך היום, ואחותך דנה, אחותך הקטנה לירון, וכל אחד ואחד במשפחה שחייך ומותך הם חלק ממי שהוא היום. הפכנו אנשים טובים יותר בזכותך, ליאור. אנו נוגעים בחיים ובמוות קצת יותר בזכותך. אנו נוגעים באדם ובעצמנו. אנחנו רואים אותך בצעדנו ובמעשינו. ובכל אתה נמצא. בכל אתה קיים. קרן ליאור היא קרן האור שלך. אשר אותרת לא מיותמת, קרן אור אשר ניסית על שכמנו, אשר נושא אביך בגאווה, אשר נושא את המשפחה, אשר נושאים אנשים טובים ומאירים בה את דרכם של אחרים. ליאור, הלוואי והיית כאן, הלוואי ואני לא הייתי כאן נושא דברים, הלוואי כל זה לא היה, כי אתה היית. אין רגע ואין יום, בו אין אנו צובטים את עצמנו לדעת שאין זה חלום. חלום הבלהות של משפחתנו. חלום הבלהות של כל משפחה שחסרה, שנגדע ממנה ענף צעיר, איתן ומלא חיים. ענף מלבלב שטרם הניב פירותיו, שאך צימח על עליו, כזיפי זקן רכים על הפנים. ליאור שלנו, אין המעמד הזה מתגמל או מספק או מעורר גאווה, לולא ידעתי כי לא היה קורה בלי הכאב הגדול שלנו שעוטף אותו, בלי החיוך שלך שמלווה את חיינו, את נשימתנו וצרוב בנשמתנו. ליאור, הרגעים הללו, כמה ימים אחרי חג האור, עדיין מאירים באורך, וכד השמן של קרן ליאור מספיק ליותר משבעה ימים. גם בימי השבעה, בהם דלק נר הנשמה, בהם נכחת כל כך, למרות שכבר לא היית, ידענו שצפחת השמן שלך לא תכלה. קהל יקר, מתנדבים יקרים, תיאטרון הקאמרי, נועם סמל, אנשי ועדת ההיגוי של קרן ליאור ובראשה זיווה פתיר, מירי מרקוביץ', חיים סלע, הרשו לי להודות לכם בשמי, בשם שלמה ובשם המשפחה, על המפעל היפה הזה, אשר משאיר את ליאור עוד ועוד. איתנו. ולאחינועם ניני, תודה על הנכונות, על ההתנדבות ועל הלחן היפה למילותיה של רחל, בן לו היה לי ילד קטן
שחור טלטלים ונבון, לאחוז בידו ולפסוע לאט לאט בשבילי הגן, ילד קטן. תודה על שאפשרתם לי לומר את דבריי. ערב מענה לכולכם. אני מזמינה את זיווה פתיר, בבקשה. ערב טוב, ידידי קרן ליאור, צמרת צהל, יש כאן כל כך הרבה אלופים שאני פוחדת לטעות בחלק מהשמות, זה באמת מדהים. קצינים יקרים, תורמים יקרים, מסורים, מתמידים, משפחת חקני, משפחת גדיר שבאים מדי שנה, וכמובן משפחת וישינסקי. זכות גדולה היא לי לעמוד פה לפניכם כמדי שנה ולהודות לכם על הנדיבות שלכם, על האמון שאתם מעניקים לקרן, לתיאטרון הקאמרי וכמובן למי שמנהל את המפעל היפה הזה. כתמיד הקרן ממשיכה בפעילותה, מעניקה מלגות, בונה ספריות, מראה, מציגה לחיילים, לפעמים זו הפעם הראשונה שהם רואים תיאטרון, חוויה ראשונית, ייחודית. השנה הייתה צפיית שיא בכנר על הגג ובזוהר. אתם צריכים להבין שהצבא מאשר את ההצגות, אז כך שרק הצגות בקונסנזוס החיילים יכולים לראות. הקרן מעניקה מלגות רק לחיילים משוחררים שבחרו בלימודי אומנות ותרבות על כל גווניה, כפי שתגלו עוד מעט מרשימת מקבלי המלגות השנה. אנחנו מקימים ספריות ביחידות צבאיות, ספריות שכוללות גם ספרים וגם סרטים, ספרים שאנחנו קונים או שאתם תורמים ברוחב לב, כך שמקורות ההכנסה היחידים שלנו הם התרומות שלכם, ולכן אנו כמנהלי הקרן מתחייבים בפניכם כמדי שנה לעשות בכספים האלה שימוש אמיתי. אין לנו הוצאות, הכל בהתנדבות, כולל העבודה של, כמובן, של כולנו ושל הקאמרי והאומנים. וכמובן, אנחנו מבטיחים לכם שאנחנו עושים שימוש מאוד מאוד אחראי ואתי בכספים שלכם. אני רוצה לחלק איתכם חוויה מיוחדת שהייתה בהקמת הספרייה האחרונה בגדוד הסיור המדברי. ראיתם בתמונות את סגן אלוף וחיד אלוזייל. פתחתי אינטרנט ומצאתי את עלילותיו וגבורתו, כולל צלש. חושך, אז הוא בוודאי מסמיק, אבל הוא אמר לי כמה משפטים שאולי אני לא אחזור מילה במילה עליהם. הוא אמר לי משהו כמו, בחיילות אני בסדר. קרי, אל תדברו על זה, זה מובן מאליו, ואני מבינה שרבים מאיתנו חווים לו את חייהם. אבל הדבר הכי מדהים שאני עושה, זה לקחת את היחידה הזאת עם פלורליזם תרבותי, דתות שונות, תרבויות שונות, לחבר אותם ביחד ולייצר מהצוות הזה כור היתוך מדהים, בעשייה חינוכית ובהשערה להכין אותם לחיים שאחרי זה. ולכן מבחינתי זאת הייתה אמירה שאני לא זקוקה ליותר מאשר אותה הרגשה שנתן לנו אותו סגן אלוף אוזייל. ולכן בעצם אנחנו בחרנו להעניק השנה 16 מלגות. המלגות ניתנות לנציגים של מוסדות חינוך שהמשותף להם, שמצויים בלב של אוכלוסייה שזקוקה לסטודנטים האלה יותר מאחרות, וגם נהנית מהתרומה שלהם בעשייה החברתית. אז אנחנו מחלקים את המלגות השנה לחיילים משוחררים, שירות מלא, פעילות קהילתית, ודרישות סף של הקרן. בתי הספר הם בית הספר למשחק מיסודו של יורם לוינשטיין, בית הספר למשחק בבאר שבע על שם גודמן, מכללת תל חי, בית הספר למקצועות הקולנוע סם שפיגל ומכללת ספיר. אני אקרא עכשיו בשמותיהם של הסטודנטים ואני מבקשת שספוט על הסטודנטים מטעמי יעילות. חיים סלע אמר שאנחנו לא מעלים אותם אחד אחד על הבמה. אז אנא קומו כשאני קוראת בשמותיכם, שהתורמים יראו מי אתם. אז
מבית הספר למשחק בנגב, ארז קנטור. יותם קורן. הילה לוי. ממכללת תל חי, אבי בן מוחה, מעיין הררי, הרץ יפית. מהסטודיו לאומנות על שם יורם לוינשטיין, מיסודו של לב, יורם לוינשטיין, דורין קריו, אימרי ביטון ואבי אזולאי. מבית הספר סם שפיגל, נחמן פיקובסקי, יותם כסלב וגל אלעד. ואחרונים חביבים ממכללת ספיר, יונה אלון, שלומית אטיאס ורגינה גולדשטיין. אז אני בטוחה ואני מתחייבת בפניכם שנשתמש בכישרונות שלכם גם על הבמה הזאת בעתיד, ובעיקר לחיילים שננעים את זמנם באמצעות הכישרון שלכם. אני רוצה להודות לחברי ועדת ההיגוי, שעושה הרבה גם בסתר, בעיקר בסתר, אבי נהור המדהים, יעל חולדאי, עירי תאומים, אלעזר שטרן, תמר רודיך, אברהם תירוש, נועם סמל ויפה אנטבי כמובן. אני רוצה להודות לצוות הקאמרי שעשה כאן הכל, נרתם למאמץ ועשה הכל כרגיל, בלי לגבות על השירותים שום דבר מהקרן. אני רוצה להודות לחיים סלע שהפיק כדרכו את האירוע הזה עם צוותו בצורה נהדרת. תודה, תודה. יש מקום רחוק אחרי היער, שם החול לבן הבית חם, שם השמש מאירה מעט את השוק הרחוב והר.